عدنا من الفاصل كيف ينظر حزب سخيوتينو بيكولينو إلى قضايا حساسة وهمة لقطاعات وشرائح أيضا مستضعفة ذوي الاحتياجات الخاصة النساء قضايا تخص المتقاعدين وماذا أيضا على ماذا يرتكز هذا الحزب ما خلفية هذا الحزب وأهداف هذا الحزب ماذا عن العلاقات العربية اليهودية وقانون القومية؟ איך הרשימה של זכויותינו בכולנו רואה את הצרכים בחברה הישראלית בכלל וגם כן בחברה הערבית בפרט? מה עם היחסים בין היהודים לערבים? האם נפגעו לאחר חקיקת חוק הלאום? מה עם הצרכים של האוכלוסיות המוחלשות? כאן במדינה. יחד איתנו בתוכנית היום הזה, בערוץ הלווין על הטבעי, עורך הדין ברבי אמירי ועורכת הדין יפה שחורי. עורך הדין ברבי אמירי, ערב טוב. ערב טוב. שלום, שלום. עורכת הדין יפה שחורי. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. וואלו סייאד בסאבחזר אבו נדאליה, תקראבי. כן, אני אתחיל איתך, עורך הדין ברבי אמירי. הרשימה עם הכותרת, זכויותינו בכולנו. אז מה מייחד את המפלגה הזו, את הרשימה הזו, משאר המפלגות במדינה? ראשית מדובר במפלגה שהוקמה פועל יוצא מצורך של אנשים שביקשו לאזן ולתת זכויות לאוכלוסיות מוחלשות. ראשית המפלגה במחאה של יוצאי כוחות הביטחון, כשבהמשך הצטרפו גם נכים שמחו ולאט לאט המייסדים של המפלגה, גיל רוטר שמעון כהן ואחרים שלא נמצאים כאן, חברו עם הזמן גם לארגונים נוספים שחשו שהם למעשה מופלים לרעה. שאלת אומנם שאלה מאוד רחבה, אז אני אנסה לענות לפחות על חלק מה, מהדברים. מה שמייחד את המפלגה הזו ספציפית, שזו מפלגה שלמעשה רוב המייסדים שלה זה יוצאי כוחות הביטחון. אמנם יש לנו גם מפלגה של גנרלים יוצא צבא, ויש לנו מפלגה של בגדול יוצא משטרה, יוצא השב"ס. המפלגה הזו מיוחדת מאחר והיא חרתה על דגלה, ולא כסיסמה, מתן מענה לאוכלוסיות שצריכות את העזרה, את התמיכה. החלשות. אוכלוסיות מוחלשות, שונות, מגוונות, וזה... או בעלי צרכים מיוחדים. בעלי או צרכים או מיוחדיות, מיוחדים, כן. נכים, קשישים, נכים קשישים ועובדי קבלן. ואני מציע שלפחות בנושא הזה של, של הנכים, האוכלוסיות המוחלשות, אז... אני השחור. כן, אני... עורכת הדין יפה שחור, יש לך, כמו ששמעתי לפני התוכנית, יש לך רזומה עשיר. עורכת דין, אבל הייתי קצינה במשטרה, אפילו בתחום הפלילי, נכון? חקירות פשעים. חקירות פשעים. אני רוצה לשאול אותך כעורכת דין, כעת יפה שחורי, למה החלטת להתמודד במפלגה? אני 27 שנה באופן פרטי מטפלת באוכלוסיות בשקט. מוחלשות, חלשות, איך שתקרא לזה. וזה אפילו לא טיפה באוקיינוס. המפלגה הזאת, בעזרת השם, אני רוצה להאמין שאנחנו נצליח, היא באה ממקום כמפלגה חברתית על מנת לסייע לכל האוכלוסיות האלה, שעד היום לצערי הם היו שקופים במובן מסוים. אם זה... המשטרה, כוחות הביטחון, הגמלאים של כוחות הביטחון, שב"כ, מוסד, שב"ס, מג"ב ומשטרה. אם זה הנכים, אם זה עובדי הקבלן, אם זה הקשישים, ואם אנשים, נשים, תהבו גם, גם נשים... אז אתם תאהבו כתובת עבור האוכלוסיות האלה. בהחלט. <חל> אנחנו <חל> רוצים להיות השופר שלהם. אנחנו רוצים להיות הוועד במרכאות. מה שלכל אלה למעשה אין ועד. אז עורך תדין יפה שקורא, למיטב ידיעתך האוכלוסיות המוחלשות האלה הוזנחו לאורך השנים? בהחלט. בהחלט. כי אין להם את השאלתר ביד. כן. ודי לחכים אביר أستاذ بسام قزل أنت مرشح باللغة العربية بدك ولا باللغة طيب العربية بدأ. نعم باللغة العربية إذن لماذا قررت الترشح واخترت الترشح في هذا الحزب بسخيوتين وبكولينو بعد النجاح اللي إحنا حققناه بالنسبة للأخلصيات تبعتنا اليوم الجملئين اللي هو سبعة أخوز سبعة نقطة ثلاثة أخوز ريترو اكتيفي من 2007 صحيح اليوم ما صح ما صار مصاري يعني ودفعوا انما القضيه موجوده على طاوله ل عند الحاكمه وان شاء الله خلال جمعه جمعه ونص الحاكم او تمضي وكل واحد باخذ حقه كل واحد بيصله مصرياته على البنك بالنسبه للموضوع هذا لقينا انا ك او نشر. كعامل ناشط اجتماعي صار لي من الـ 2013 اعمل بس في يعني في التطوع بالتطوع بس لمصلحه المتقاعدين لقيت انه من الواجب كمان اكمل المشوار هذا مع الاخوه اللي طبعا اقترحوا انه انضم كيف التقيتم اخ نفقشتم الصحيح اخ اخ يتحظىها نفقشتم الصحيح كنا احنا في مظاهرات قمنا في مظاهرات واحنا في مظاهرات كنا إقبال مسكن باب الوزير الماليه منعناه يفوت لوزير المالية ستة أشهر يكون في البيت منعناه بعدين كمان انتقلت المظاهرات إلى القدس ومن هناك كمان ولدت الاتفاقيات والمعرفة بين الإخوان هنا وقررنا أن نمشي مع بعض من شأن نرجع الشيء المهم אלא לשכבות החלושות אלא... בקשר לזה, ודיברנו לפני... נכון? לפני הריאיון הזה. רציתי לשאול אותך, והזכירה הגברת הנכבדה, עורכת הדין יפה שחור, ולוסטאד' גם כן בסם קזל, שהסוגיות חברתיות, והשאלה שנשאלת, ויש אנשים שישאלו, אז אתם מתמקדים בסוגיות חברתיות, זה חודר? קודם כל, באשר לשאלה הזו שלך, איך התחברנו? אני חושב שדווקא בכוחות הביטחון אנחנו נמצאים כולנו. כולם נמצאים. נמצאים מוסלמים, נמצאים דרוזים, נמצאים נוצרים, נמצאים יהודים. עובדים אחד עם השני, תלויים אחד עם השני, מכירים אחד את השני, יודעים בדיוק איך לדבר, יודעים איך להתנהג. ואנחנו בהחלט יכולים להוות דוגמה מצוינת לנושא של דו-קיום. לגבי ההתחברות, זה קרה עם הזמן. כמו שאמרתי, חלק התחילו את המסע הזה מאוהלי המחאה, מפגנות, <coughs> ולאט לאט הקבוצה התגבשה. אני חושב שיש לנו המון המון מה להציע, כי אנחנו למעשה מכירים כמעט יותר טוב מכולם מה קורה ברחובות. מה אנשים צריכים? האם ההנהגה, אני רוצה לשאול אותך ואני אשאל גם כן את השאלה הזו לש... לעורכת הדין יפה שחורי האם ההנהגה חיה בעולם והאנשים, הן יהודים והן ערבים, אתה אמרת אנשים ברחוב, בכפרים, בערים, ביישובים, בעולם אחר. אני, אני חושב... בעולם, והם בעולם אחר? אני חושב שיש המון מה לתקן אני חושב שיש הבדלים בין צפון לדרום בין מרכז לדרום, בין מרכז, לדרום, בין מרכז לצפון יש פשוט גם חוסר ידיעה, יש כל מיני חשדנויות, שדווקא בתוך הארגונים האלה שלנו, כן, כשאני נמצא שנים עם חברים ועם אחים כאלה, אנחנו יודעים טוב מכולם איך לעשות את הדברים. שאלה, עורך הדין יפה אשחורי. כן, זה, זה, זה קשור יותר גם כן בפן הפוליטי, לא, לא, לא רק בפן החברתי, זה חשוב, אבל רציתי לשאול אותך, איך היית מגדירה עכשיו את היחסים בין יהודים וערבים, ובמיוחד לאחר חקיקת חוק הלאום, כי זה ממש הכעיס את התושבים הערבים כאן במדינה? לעניות דעתי, אנחנו לא צריכים חוקים בשביל לחיות בדו-קיום. זה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. אני את כל הזמן גדלתי בבית שבו הטיפו, אלוהים יש רק אחד, אין אלוהים מוסלמי, אלוהים קתולי, אלוהים אה, אה, יהודי. יש לנו אל אחד. כולנו שווים, וקודם כל תהיה בן אדם. זאת נקודת מוצא מאוד חשובה. מאוד <אז> חשובה. וכשאתה גדל במערכות הביטחון, ששם באמת... אין אף או שוני בין הדתות למיניהן, גם במפלגה שלנו כמובן, שהדגל ממש קדימה, ללא הבדל דת, גזע ומין, ובגובה העיניים כולם. אני לא צריכה חוק, לא את חוק הלאום, לא שום חוק. כדי שאני אהיה 42 שנה. אז את אומרת שחקיקת החוק הזה גרם עוול לאוכלוסייה הערבית כאן במדינה? את יודעת, אפילו, אפילו העדה הדרוזית וההנהגה הדרוזית ערכו וארגנו, והוא יודע, אה, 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 בסם אה, חזל אתם עמגר, נכון? נכון. שארגנו הפגנות בקשר לחוק הזה, כי אמרו שהחוק הזה גרם לקרע ביחסים בין יהודים לערבים. אני הייתי רוצה לא להיכנס. בשלב זה, לשאלות הפוליטיות. Okay. להימנע. כי כמו שאמר uh, חברי עורך דין uh, ברבי, אנחנו באמת ממקום טהור חברתי למען הגמלאים של כוחות הביטחון, למען האוכלוסיות החלשות, למען אלה שאין מי שיילחם למענם. למען אלה שאין מי שידאג למשאבים עבורם, שיחיו בכבוד, בכבוד. קשישים, נכים, עיוורים, עובדי קבלן, גמלאים של כוחות הביטחון, זאת המטרה שלנו. العربية تتعامل مع هذه الاحتياجات. بالنسبة للاحتياجات لازم نفرقها بشطرين، الشطر الأول في عندهم في الوسط العربي حبريكنيست اللي بيطالبوا في إلهم على أساس ياخذوا حقوقهم، لكن إحنا كقائمة منفردة إحنا نعرف كيف نطالب وكيف وأين أي باب ندقه على أساس على اساس نجيب للشخبوط كل حقوقهم لانه احنا كنا في هذا الفيلم واحنا حققنا انجازات كبيره بالنسبه للجملائيين واحنا مفكرين انه احنا نغ... نستطيع اذا ايدونا نقدر نجيب כל המזניות או כל המחירים של המשקל האמה, המשקל המבוקדים בתאמין אל-וטני וכל... כן, ועורך הדין ברבי אמירי, אתה יכול להניח את דעתך בקשר לחוק הלאום. תראה, אני אומר לך איך אני רואה את הדברים. אני קודם כל מברך על השאלה, למרות שזו שאלה מאוד פוליטית, מאוד גדולה, ואני כמי שנמצא המון המון בקשר עם המגזר הערבי, יכול לומר לך ששמעתי לא מעט שאלות ולא מעט אכזבות ולא מעט תהיות, חששות, אנשים פשוט מאוד עוסקים בנושא הזה. אני חושב שצריך להניח את הדברים נכון על השולחן. מדובר בחוק. מדובר אומנם במדינה שהיא מדינה יהודית, אבל מדובר במדינה דמוקרטית. מדובר במדינה של כל אזרחיה. ואם המצב שהניסוח של החוק הזה, דווקא אני כעורך דין וגם חברתי הגברת יפה, אם הכל עניין של איזשהו ניסוח, אז כמו שכתבו חוק, אפשר אולי לבחון אפשרות לעשות בו שינוי או תיקון כזה או אחר, משום שאני חושב שלא יכול להיות שיהיו כל כך הרבה אזרחים במדינה עם תחושה כזו של חמיצות, אוקיי? ואני חושב שצריך לבחון מחדש את הנושא ולתת ביטוי גם לאזרחים נוספים על מנת להימנע מהרגשה לא טובה. מה היית רוצה לעשות בתוך המפלגה אם תבחרי? אנחנו מאחלים לך... לא אם כש... אנחנו מאחלים הצלחה... רגע, על מנת שלא תהיה תעמולת הבחירות אנחנו מאחלים תמיד הצלחה לכל המועמדים וגם כן לגברת הנכבדה עורכת הדין יפה שחורי. במידה ו... תצליחי לאחר התשעי, לאפריל 2019, מועד הבחירות. אז מה הסוגיה שהיית רוצה ממש לקחת אותה, להניח אותה על השולחן ולהתחיל לטפל בה? הייתי מאוד רוצה להתמנות שרת הרווחה. שרת הרווחה? כן. למה לא? כי כשרת הרווחה אני אוכל יותר לתת מענה. למקום שממנו המפלגה שלנו צמחה. הדאגה לאוכלוסיות החלשות. הדאגה האמיתית ולהביא אותם לחיות בכבוד. לחיות בכבוד. אסור שאף אחד לעת זקנה יושלך. אסור שאף אחד עם מוגבלות, נשים עוד יותר יושלכו. אסור שילדים עם מוגבלויות יושלכו. ופה אני רואה הזדמנות כן לסייע לאוכלוסיות האלה. כן, ובקשר, אם את עכשיו הזכרת שאת רוצה להתמנות כשרת הרווחה בעתיד, וזו התקווה שלך. עכשיו, בקשר למשאבים שקיימים במדינה ובמשרדי הממשלה, האם משרדי הממשלה מעניקים את ה... דברים החיוניים, בוא נגיד לא, לאוכלוסייה המוחלשת, לבעלי צרכים מיוחדים. איך את רואה את ההתעניינות באוכלוסייה הזו, הן במדינה בכלל וגם כן בחברה הערבית בפרט? איילת <אף> צריך לדאוג ובהקדם, וככל שנקדים כן ייטב, להביא את אותן האוכלוסיות שאני מדברת עליהן לחיות על פי שכר המינימום. שכר המינימום יקנה, אנחנו לא אומרים שכר מותרות, שים לב, המונח הוא מינימום. יקנה לכל האוכלוסיות האלה את המענה לכבוד, המענה לחיים נכונים, המענה לחיים איכותיים, כי מגיע לנו. אני היום דורזיה מן كيف بتشوف يعني بيتم الاهتمام بمعالجه القضايا الحارقه ايضا للبلدات الدرزيه؟ انا ذكرت قضيه اوامر هدم البيوت ودائما نذكر حتى موضوع الجريمه وموضوع الهدم، موضوع توسيع المسطحات، موضوع موضوع ايضا طرح الخرائط الهيكليه بالذات بالتحديد بالبلدات الدرزيه. والله على على مدى على مدى وقت ماضي كانت مهمشه القرى الدرزيه على طول الوقت. من الحكومات اللي مضيت احنا دائما بنطالب انه توسيع الخرائط الهيكليه ونطالب في توسيع في توسيع وبناء ولكن هذا ما مش عم مش عم بيصير ولا عم بيتحقق انا بتامل انه في في الحكومات الجاي الحكومه الجاي انه ان شاء الله انه يكون في تفهم من طرف الحكومه بالنسبه للبلدات الدرزيه بالاخص على اساس تطوير עורך הדין ברבי אמירי, אתה מרגיש שהמפלגה יש לה השפעה בתוך הרחוב הישראלי או שיש חוסר התעניינות באג'נדה של המפלגה שלכם? תראה, אני אומר לך כך, אנחנו עושים עבודה קשה, אנחנו עובדים קשה על מנת להגיע לאנשים, על מנת לחשוף אנשים למפלגה, למוצא, למועמדים השונים אני יכול לומר לך שזה לא קל, בהזדמנות הזו אני רוצה להודות לאתר. זה לערוץ ולאתר. לערוץ ולאתר, על כך שבאמת אפשרו לנו כאן. בהחלט. זו החובה שלנו. כן. בהחלט. ואני ארמוז שביתר הערוצים לעת עתה די מתעלמים. אנחנו מרגישים ברחוב, אנחנו עושים עבודה מאוד קשה כמו שאמרתי, מקבלים דרך הפייסבוק לא מעט תגובות. יש לנו איזשהו שקט. למרות שיש לך כאן במה יותר חזקה ואתה אמרת אין לי ספק, אין לי אין לי ספק, אין לי ספק, בהחלט. ואני חושב שכל אדם במדינה, כל אדם במדינה שרוצה לחיות בכבוד, שרוצה לחיות בשקט, שרוצה שהילדים שלו יצאו מהבית, יחזרו מהבית, שיהיה ביטחון אישי ברחובות, שיהיה ביטחון סוציאלי. ביטחון כלכלי. ביטחון כלכלי צריך לחשוב איך הוא מצביע ואיך הוא אני, משפיע. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, במדינה יש רב תרבותיות וכשאנו גם כן עסקינן בנושא הזה של פוליטיקה ושל בחירות אז צריך גם כן, ואני רוצה גם כן שתניחו את דעתכם בקשר לזה. מזכירים את ההנהגה הערבית מחד גיסא, את ההנהגה היהודית מאידך גיסא ואני שאלתי אליך, וגם כן תהיה שאלה כאן למכובדיי. האם יש שיתוף פעולה בין ההנהגה הערבית לבין ההנהגה היהודית? כי אנחנו כאן מדברים, אנו עסקינן בעתיד משותף לכל הסקטורים <coughs> ולכל העמים. אתה שאלת אותי שאלה מצוינת. לפנינו כאן בשידור הופיעו מועמדים נוספים ממפלגות אחרות. אני יכול לומר לך שאני לא רואה בשנים האחרונות יותר מדי שיתוף פעולה בין ההנהגה הערבית, כלומר נבחרי הציבור הערבי, לבין מוסדות המדינה. לצערי הרב, כנראה הם מסיבותיהם בוחרים לעסוק בדברים אחרים, בוחרים לעסוק ב... ב, ב, ב נקרא לזה, במקום לטפל בציבור הערבי שנמצא כאן, הם מתעסקים ב, ב, בדברים אחרים כמו טלפונים, כרטיסי סים. ואפילו מחבלים. הציבור הערבי שנמצא כאן, ואני פונה לכל אחד ואחד מהציבור הערבי וציבור שרואה אותנו כרגע, לעשות את החשבון שלו. מה הוא קיבל עד היום מההנהגה הערבית? מה הוא קיבל עד היום מההנהגה היהודית? אני כרגע לא נכנס לימין, שמאל, מרכז. אני משאיר את המאבק הטקטוני הזה בין הגושים. ואני רוצה גם כן לדעתך עורכת הדין יפה שחורי בקשר להנהגה הערבית והנהגה היהודית עכשיו אני לוקח את דבריו של עורך הדין ברבי אמירי וגם כן מאמץ את הדעה של ההנהגה הערבית מה אומרת? אומרת שאנחנו מנסים ומנסים בתוך משרדי הממשלה, מנסים ליצור שיתוף פעולה בינינו לבין גם כן חברי כנסת מהמפלגות היהודיות. אומנם עד לרגע הזה אנחנו לא מצליחים לפשר, לגשר על פערים בתקציבים, על פערים בפיתוח תשתיות בתוך הכפרים והערים בחברה הערבית, לא מצליחים גם כן להקצות יותר ויותר תקציבים על מנת לפתח את החברה הערבית במגוון תחומים. מה היית אומרת? א', הייתי אומרת שכל אחד, כל אזרח במדינה אצלנו, וזה גם uh, מתקשר לשאלה הקודמת שלך, uh, בהחלט ערבים, יהודים, דרוזים, מוסלמים, קתולים, זה לא משנה לי. כולם בעיניי אותו הדבר. וראה, במפלגה אצלנו, זה אכן בא לידי ביטוי. לקשור אותך לשאלה הקודמת, אני חושבת על פי הרחוב ועל פי הפידבקים, גם המגז... כל המגזרים האלה עייפו לבחור למפלגות שבמבחן התוצאות לא כל כך עמדו, והגיעה העת שכל אלה שהזכרנו אותם, גמלאים של כוחות הביטחון, נכים, קשישים, עובדי קבלן, אנשים עם מוגבלויות,

שוכר רגע זילן לכום, תודה רבה לכם, תשארו איתי, הייתה שיחה מאוד מעניינת, אנחנו מקווים, זו החיבה שלנו, שתמיד אנחנו נארח אתכם, ברוכים הבאים תמיד לערוץ רביון על הTV, תודה רבה לכם, תשארו איתי.